מלמדים אותם בבית ספר בלבולי מוח על נצרות ועל אסלאם ועל מה לא. מה אם אתה שתבין מה השורשים שלך? מי שלא מחובר לשורשים שלו, רבותיי, זה בן אדם על הפנים. מה השורשים שלך? מה אתה? אתה מכיר את כל הדתות והכל ואת עצמך, אתה לא יודע, ואת הבן שלך אתה לא שולח לחנך שיבין מהי תורה, מהי מצוות, מה זה יראת שמיים, מה זה דרך ארץ, מה זה עולם הזה, שיש עולם הבא ששרת הנפש. בואי נה, בשביל מה אתה חי? בשביל מה הבאת הילדים לעולם, מסכנים שהתפרשתוללו ברחובות? שעוד אחד יחיה ולא ידע בשביל מה הוא חי ולמה הוא מת? איפה המוח? ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדילנו מן התועים, ונתן לנו, איך הבדילנו מן התועים? איך כל העולם טועה? מה? במה הוא הבדיל אותנו? במה? בזה שהביא לנו גבינה? במה? במה שאנחנו מדליקים אש בל"ג בעומר? מה? ונתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, זהו זה. חברים יקרים, בלי תורה אנחנו לא עם, אנחנו עמה. זה העם הכי גרוע בעולם, עם ישראל. ממינו אש דת למו דתיהם של אלה אש. עם ישראל מחריב את העולם בלי תורה. העם הכי גרוע בעולם. בלי תורה אין יותר עזים שבאומות מעם ישראל. עזים שבאומות ישראל. ואנחנו רבותיי צריכים לדעת שקיבלנו מתנה, שהתורה הזאת מעדנת אותנו ומאזים שבאומות עושה הזאת שקדושה, ואנחנו נהפכים לעם הכי טוב בעולם. אומר רבי סעדיה גאון, אינם ישראל ומה אלא בתורותיה, שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, זה שעושה אותך עם. בלי זה אתה כלום, שום דבר לא. אנשים מתלהבים, מה קרה לך? טראמפ היה פה. אז טראמפ היה פה, ואז מה? הלו, חג שבועות עוד מעט, עוד מעט אני מקבל תורה, אתה מספר לי על טראמפ, תעלה על טראמפ, סע הביתה. זה מה שמעניין אותי שהגיע לפה איזה טראמפ, בסדר, טראמפ הגיע. חזק הוא ברוך לטראמפ. תשמע, הוא דיבר יפה, הוא יעזור לנו, מי יעזור לנו? אין? עזור רחמן לעם יחיד, כי בלעדך לא אין ידיד, אין לנו ידידים, תשכחו מזה. אין לנו אוהבים בעולם, תשכחו, אין אף אחד. יש רק אחד שאוהב אותך, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. יש אחד שדואג לך ואכפת לו ממך. חסד לאומים חטאת, אמר רבי יוחנן. מה ידכתיב חסד לאומים חטאת? כל חסד שעושים דאבדין, כל חסד דאבדין לגרמי הוא דאבדין. הם עושים את זה לעצמם. גוי לא יודע משהו אחר. הוא עושה את זה לעצמו, הוא עושה כך תן. הוא ישר עושה שקלול מה אני מרוויה. הוא לא מסתכל על כלום. כל חסד שעושים לישראל חטאו להם, אומר רבי יוחנן בפירוש שני. מה? הוא מחפש איפה לתת לך. עזוב! אל תאמין באף אחד. תאמין רק באחד, אל תאמין באף אחד. חברים, אל תכניסו את השטויות והכפירה לראש שלנו. טראמפ עכשיו יותר טוב מהאור. עזוב, טוב, לא טוב, שיהיה בריא, שיאריך ימים ממלכתו, כל הכבוד לו, אשרה ואשר חלקו. מכאן ועד לתלות בו תקוות, בלבולי מוח. תקוות עולים רק במי שאמר והיה עולם.